אהלן חברים, כאן שלומי מג'לברק ישראל, והיום אנחנו עם סרטון קצת שונה. הפעם אנחנו נעשה איזושהי הגרלה קטנה. לפני מספר ימים, ודאי יצא לכם לראות את האנבוקסין השני שעשינו לאייפון 5 בקופסה הזאת. הפעם זה היה בעצם האייפון בגרסה השחורה. אני אוסיף לכם את הסרטון בתיאור ואז תוכלו לראות בעצם על מה אני מדבר. עכשיו ככה, אחרי שעשיתי גם באמת את הסרטון עצמו וראיתי שהיה באמת טענות וקיבלנו המון שאלות מהצופים ומהגולשים לגבי איזה מכשיר לקנות, וככה גולשים שמתעניינים, ובאמת אנחנו רוצים להודות לכולם על התמיכה ועל זה שאתם באמת צופים ומעריכים את זה. ולכן לכבוד זה אנחנו נתחיל עם משהו קטן. אני מניח שבהמשך זה יתפוס אולי לכיוונים טיפה יותר רציניים. נתחיל באיזה משהו ככה קטן, והפעם בעצם זה יהיה חלוקה של האוזניות שמגיעות עם האייפון 5 והאייפוטאץ' למי שמכיר. אלה בעצם האירפודס, האוזניות החדשות. לא יודע אם הצליחו לראות, אני אנסה להתקרב למצלמה. אלה בעצם האוזניות החדשות, הן אטומות לגמרי כמו שאתם רואים, לא פתחתי אותן בכלל. אוזניות שמתיימרות להיות טובות יותר מהאוזניות הקודמות, בעיקר בגלל שהן מספקות צליל יותר איכותי, יותר בסים, שבעצם לא היה כמעט בכלל באוזניות הקודמות של שאפל סיפקו. וזה אוזניות ששוות לא מעט כסף ביחס לקומפקטיות שלהם. זאת אומרת, זה אוזניות שהן לא אוזניות לשמיעת מוזיקה ודברים כאלה, אלא אוזניות לשימוש בשיחות, ובין היתר ככה באמת לשמוע מוזיקה בצורה נחמדה. אז האוזניות האלה יכולים להיות של אחת או אחד מכם, וזה ככה הפרס הראשון, מי שבעצם אנחנו נעשה הגרלה ויבחר ראשון. הפרס השני והשלישי, כלומר מקום ראשון ומקום שלישי ושני, כי יהיה בעצם שלושה, ככה אנחנו נבחר שלושה זוכים. הראשון היא בעצם ייקח את האוזניות, והשני והשלישי יסקו למי שמכיר ולמי שלא, זה ההורן סטנד. זה בעצם מעמד לאייפון 4 ו-4S. אתם לא רואים את הצבע כי זה שחור לבן, זה במקרה הספציפי הזה בצבע ירוק. יש לנו עוד צבעים, אז אין לכם מה לדאוג. זה בעצם מעמד שמגביר בכ-13 דציבלים בעצם את הווליום מהמכשיר. זה עשוי מסיליקון, אז ככה שאין לכם שום חיבור לחשמל, אין צורך בשום מתח או כל מקור כלשהו. זה מגניב לאללה, זה נחמד לשמוע את זה, אם זה בבית ספר ועם חברים ובעבודה ובכל מקום, בטיולים, זה אחלה, זה נוח. אפשר גם לשים את האייפון ולהעמיד אותו סתם כי זה נוח, ועל הדרך גם לשמוע בווליום הרבה יותר גבוה ממה שהאייפון עצמו מציע. מקום שני ושלישי, זה שלכם. מה אתם צריכים לעשות בעצם כדי להיכנס אוטומטית להגרלה? אתם צריכים בעצם להירשם לערוץ שלנו למעלה בסאבסקרייב, ובעצם להשאיר תגובה. זה יכול להיות כל תגובה, אני לא מצפה לכם שתגיבו אני רוצה את האוזניות או משהו כזה, מה שבא לכם אתם יכולים להגיב. תגיבו בסרטון הזה ואתם אוטומטית נכנסים, וכמובן תירשמו לערוץ שלנו. אנחנו נבחר את הזוכים בדיוק שבוע מהיום, ואנחנו נעשה בעצם סרטון נוסף שבו אני אכריז בעצם על הזוכים עם השמות, וכמובן כל שמות הזוכים. אנחנו גם מיד ניצור קשר עם אותם זוכים ונשלח להם לכל הארץ. אנחנו יכולים לשלוח משלוח, אתם לא משלמים על זה שום דבר, כמובן המשלוח הוא עלינו, אתם לא משלמים לא על האוזניות ולא על המעמד לאייפון שום דבר, זה מתנה לגמרי, וזה באמת ככה בשבילכם. אנחנו מצפים שבהמשך אנחנו נעלה עוד סרטונים והמשיכו להיות צפיות ותצפו בערוץ ובאמת תהנו מהסרטונים שלנו. אז זהו, אני הייתי שלומי מג'לברק ישראל, ובהצלחה לכולם.